חזרנו בראש צעיר. אם טיילתם בברלין לאחרונה, קיים סיכוי סביר ששמעתם על סיורים אותם מעבירים ישראלים לשעבר בעיר. בראשם עומד אמיר יצחקוב לוין, שחי מזה כ10 שנים בברלין, והוא לעומת רבקה לא מתכוון לחזור בקרוב. שלום אמיר. הלו, אהלן, שלום. אהלן. אז בוא תספר לנו מה הייתה הסיבה בגללה בחרת לעזוב את הארץ לפני 10 שנים. האמת היא, אצלי הכל התחיל בגלל האהבה למילקי. אבל לא, אם נדבר רגע ברצינות, אני הייתי שחקן בהבימה, והגענו להופיע כאן לפני 10 שנים, 10 ימים, ומי שקרא היום לשם הזה אשתי, הייתה בקהל. אוקיי. ככה התחיל בעצם הרומן שלי עם ברלין. אז אתה הלכת בעקבות האהבה לברלין. נכון. ומה השאיר אותך שם? אתה שם 10 שנים. אז האהבה לקחה והאהבה השאירה? כן, האמת היא כן, לאט לאט באים ילדים. אוקיי. ואז צריך להתחיל להמציא את עצמך מחדש, ולומדים שפה שהיא מאוד קשה ושונה מהעברית. אשתך היא מקומית? אשתי היא מקומית, כן. אשתי היא ממש מכאן, מברלין. הבנתי. אז בוא, בתור ישראלי לשעבר שחי בברלין, בוא, ישראל מול ברלין. מה בהשוואה הזאת, מה אתה יכול? אין מקום להשוואה כל כך בין ישראל לברלין בגרמניה. אז במה ברלין עדיפה יותר? או שלא? תראי, אני חושב שאין על הארץ. ארץ ישראל היא ארץ מאוד מיוחדת ונפלאה. ברלין עצמה היא עיר מאוד זולה, אם כבר ניגע בנקודה הזו. כן. היא עיר מלאה בתרבות, היא ענקית מאוד, היא משהו כמו 17 פעם תל אביב. היא מיוחדת באנרגיה שלה, בצבעוניות שלה, במולטי-קולטי, אבל אי אפשר להשוות, למה ישראל זה כאילו אנחנו, זה משהו שאי אפשר באמת להוציא מאיתנו, אף על פי שאנחנו לא חיים בארץ. שאר המדריכים שמדריכים בסיורים שאתה מנהל אותם, גם הם ירדו מהארץ, נכון? נכון. מה הסיבות שאתה שומע בעיקר שבגללן יורדים מהארץ? האמת היא, חלקם יורדים גם כן בעקבות אהבה, האם זה לגבר או לאישה, חלקם יורדים בגלל עבודה, הרבה יורדים בגלל לימודים, הלימודים בברלין הם חינם, אבל אם אתה נושא גם דרכון ישראלי, כן. אם אתה לומד בברלין בגרמנית, הלימודים הם חינם, מגיל 3 ועד תואר 7 באוניברסיטה, הכל חינם אין כזה. שזה בעצם נוגע בנקודה של העניין הכלכלי, שזה כן, גם כמובן מההיבט הזה. אבל לא רק, חלקם יש פה משפחות, אהבה, חברים, יש כאלה שבאים רק לעשות תואר כזה או אחר. אז בואו נדבר רגע על הסיורים שאתם מעבירים, תספר לנו באמת איך עלה הרעיון ליצור מסגרת שכזאת. אז אני בעיקרון עבדתי בשגרירות ישראל 5 שנים, ובתקופה שעבדתי בשגרירות ישראל התפקיד שהיה ללוות את אנשי משרד החוץ, שרים, חברי כנסת, ותוך כדי תמיד ליווי לפגישה כזו או אחרת, הם שואלים אותי מה זה, ומה זה, ומה זה, ובכלל כמובן שלא הייתי יודע, וזה לא היה נעים, ועם הזמן החלטתי להתחיל ללמוד ולפתח את הנושא הזה, וזה אז הפך להיות מין טרנד כזה, שהיו שואלים אותי באמת מה זה, והתחלתי לדעת, ואז היו מגיעים כל מיני אנשים ואומרים לבוס, לבוס שלי ששמענו שיש פה איזה בחורצ'יק, שעושה סיורים, ואם אפשר ככה אחרי הפגישה היום, שעשה לנו איזה סיור, ומפה זה התגלגל, לאחר 5 שנים, שאתה מסיים בעצם את השירות שלך, אם נקרא לזה ככה, בשגרירות, אתה שואל את עצמך באמת מה עושים ולאן הולכים, וזה קסם לי. עכשיו, הייחודיות שלנו באמת גם שאנחנו עושים את הסיורים בצורה קצת חווייתית, קצת שונה, מלאה ביותר פן, דגש מאוד על פן, ולא רק ויקיפדיה כמובן. מעבר לפן שיש בסיור, אתם נתקלים לפעמים בשאלות מצד הישראלים, אולי באיזושהי ביקורת כלפי העובדה שאתם... בגדול יש, כל הזמן שואלים שאלות, למה אתה כאן, וכמה ילדים, ומתי אתה חוזר, אבל בגדול חשוב תמיד לציין שאנשים באים בסך הכל באהבה ובפן, ואני חושב שגם הקשר שלנו עם הקהל הישראלי הוא כל כך על בסיס יומיומי, ואנחנו מרגישים גם שאנחנו פותרים להם חלון לתרבות, לשפה בעולם אחר, שלנו יש גם את הידע ואת הכלים לגרום להם להתאהב גם בעיר הזו. ולומדים גם עוד רבדים אחרים
בגלל שאנחנו מכירים את הקהל הישראלי מקרוב מאוד, אז זה הרבה יותר קל, והפתיחות והטמפרמנט הישראלי, ואני מרגיש שלפעמים משמשים כמו גשר משני העולמות האלה. אתה מרגיש שהעובדה שאתם בקשר יומיומי באמת, כמו שאמרת, עם תיירים מישראל, מחזק גם את הקשר שלכם, שלך ושל המדריכים עם ישראל? אני יכול לדבר רק באופן אישי, אבל לי אישית כן. לי זה ממש עונה על צורך, למה אני מקבל באמת ישראליות, לטוב או לרע, כן, בכל יום, ואני חייב לציין שיש הרבה אנשים שהם מאוד חביבים ונחמדים, והרבה פעמים אני מוצא את עצמי שאנשים מביאים לי במבה, ומביאים חומוס, ומביאים ביפלי, או פסלמן, או כל מיני דברים כאלה, וזה כיף. שמי, העם הישראלי הוא באמת עם מיוחד, עם אחר, עם מאוד חמים, עם מאוד טמפרמנטי, ולי אישית זה עוזר מאוד. זה נשמע שיש לך... כמובן יש היום טלפוני, ויש סקייפ, ודברים האלה, וזה גם עוזר כמובן לשמור קשר עם המשפחה, עם ההורים, עם האחיות. זה נשמע שיש לך רצון... אבל העניין הזה שאתה פוגש כל יום זה כיף. זה נשמע שיש לך רצון מאוד חזק לשמר את הקשר עם ישראל. יש סיכוי שנראה אותך חוזר לארץ עם המשפחה שלך? או שמופרח? תראה, אני אף פעם לא אומר לא, אני למדתי להגיד לעולם לא להגיד לא. אוקיי. אני ישראלי גאה, אני תמיד התגאיתי בזה שאני ישראלי, ויש לנו ארץ נפלאה. אבל גם בבד אני אומר, בואו להכיר ולראות עוד תרבויות שונות. ברלין היא באמת מיוחדת. שאלה לסיום, מה לדעתך ההבדל בין סיור שישראלי לשעבר מעביר לבין כל סיור רנדומלי אחר שמישהו יעביר לי בברלין? אז אני חושב שהיתרון במדריך ישראלי הוא ההיכרות עם קהל היעד קודם כל, בזה שאנחנו גם ישראלים בעצמנו. ועוד דבר זה שכמו שאמרתי לפני כן, לנו יש את הידע והכלים לגרום לכל ישראלי שמגיע, גם בגלל שאני בעצמי ישראלי, איך להתאהב וגם איך, מה שנקרא, להכיל את העיר הזו, שלפעמים יכולה כן להיות קשה, יותר במינונים יותר נמוכים, יותר קטנים, יותר מתוקים, נקרא לזה ככה. ומדריך אחר, שהוא מקומי בו, נגיד, הוא לא ידע לפעמים גם איך להכיל את החום ואת הפתיחות הישראלית, שלפעמים זה יכול להיראות כמשהו חצוף, אם תקראי לזה ככה. אבל אנחנו מקבלים הכל באהבה. תודה רבה לך, אמיר יצחקוב לוין. תמשיכו להעביר שם את הסיורים ולהנים את זמנם של הישראלים. תודה רבה. תודה רבה לכם.